Benny! Ben! Hi! We're like missing a pony. Hi, Jacob! Hi, Jacob! Gaga. Hi, say hi, Daddy! לא, זה לא טוב. אדיר, בוא תקשיב רגע, כן. ככה אתה תלמד. אף פעם לא עוזבים יד של סוס, תמיד משאירים יד אחת. בסדר? כן, תעצור יד אחת. תמיד תשים יד אחת, גם אם אתה משתמש בשנייה. כן. תגיד לו, עכשיו you can go. go. לא. שרתי כתבה דווקא על המקום. גבריאל, תראה, אתה הלידר של הסוסים שם, כולם מאחוריך. תראה כמה ילדים מאחוריך. Hi, Benny! Hi! Benny! Benny! היי לידר, גבריאל תחזיק, אתה זוכר יד אחת. יד אחת אתה שם. Bye bye, Benny! Go leader!